המחקר שלי עוסק בקריפטוגרפיה, שזה למעשה מתקשר להצפנות, הבטחת מידע, ובאופן כללי מה שאנחנו עושים זה חישוב על מידע, תוך כדי שמירה על הפרטיות של המידע עצמו. ספציפית על מה שקיבלתי את הפרס, זה למעשה על בעיה שנקראת אובליביוס רע. כאשר אנחנו מעלים מידע לענן, אפילו אם המידע עצמו הוא מוצפן, תבניות הגישה, המקומות בזיכרון אליו ניגשים, מזליגות בעצם המון מידע על מה שהמשתמש בעצם מחשב. לדוגמה, אפשר להסתכל על רופא שמעלה מידע גנומי של הפציינט שלו לענן, וכל הזמן הרופא ניגש למקומות שקשורים נניח לכבד ולא ללב. אז אפילו שהמידע עצמו הוא מוצפן ואי אפשר להבין מה קורה שם, אפשר עדיין להבין בעצם שלחולה יש בעיה בכבד ולא בלב, אז מטרה באובליביוס רע היא בעצם למנוע את הזליגה של המידע הזה. אז הדרך להסתיר את הזליגה של המידע הזה, זה על ידי בעצם ערבוב של הזיכרון, מעבירים דברים ממקום למקום, וזה כמובן מייצר עוד עלות ועולה לנו במשאבים, ובעצם הבעיה שלנו היא בעצם איך אנחנו ממזערים את העלות הנוספת הזאת, תוך כדי שאנחנו מבטיחים שמירה מלאה על הפרטיות בעצם של המשתמש. זוהי בעיה שהוצגה כבר ב-1987, למעשה עובדים עליה כבר כ-35 שנה. בסדרה של מאמרים בעצם הראינו סכמה שהיא אופטימלית לבעיה, זאת אומרת שיש לנו הוכחה שאי אפשר לעשות או למזער יותר בעצם את העלות הנוספת בכדי באמת להסתיר את המידע. והראינו גם סכמה שהיא פרקטית וממומשת לבעיה, ואותה סכמה למעשה גם זכתה בנובמבר האחרון בפרס מאמר מצטיין בכנס ACM-CCS. והייתי רוצה מאוד להודות לשותפים שלי במחקר, גם לאלן שי מאוניברסיטת CMU, לאילן קומורגוצקי מאוניברסיטה העברית, ולסטודנט מאסטר שלי, יהודה מייקלסון, שעשה עבודה נפלאה.